שלום לכולם. בסרטון זה נראה ניסוי על החוק הראשון של ניוטון. החוק הראשון של ניוטון טוען שגוף מתמיד במצבו, אלא אם כן פועל עליו כוח חיצוני שגורם לו לשנות את המצב שבו הוא נמצא. נמחיש את זה באמצעות הדוגמה הבאה. מה שאתם רואים בסרטון זה למעשה ביצה מסתובבת שמופעל כוח על הקליפה החיצונית שלה. אנחנו רואים פה שתי ביצים, ביצה אחת שמסתובבת, אני מפעיל עליה כוח על הקליפה החיצונית והיא נעצרת לחלוטין. הביצה השנייה, אני מפעיל כוח על הקליפה החיצונית והיא ממשיכה להסתובב. בואו נראה את זה שוב. אני מפעיל כוח על הקליפה החיצונית והיא נעצרת. בביצה השנייה היא מסתובבת, אני מפעיל כוח על הקליפה והביצה ממשיכה להסתובב. נסביר את זה באמצעות החוק הראשון של ניוטון. למעשה, ההבדל בין שתי הביצים הוא שביצה אחת היא ביצה קשה וביצה שנייה היא ביצה רכה. בואו נסרטט את המבנה הסכמטי של המערכת. יש לנו איזושהי ביצה שמסתובבת, כידוע שהביצה מורכבת מחלבון וחלמון. בביצה רכה, החלבון והחלמון מופרדים. ומה שקורה זה כשאנחנו מסובבים ביצה רכה, אז גם החלק הפנימי של הביצה מסתובב ביחד איתה. ואז כשאנחנו נוגעים בקליפה החיצונית, אנחנו מפעילים כוח רק על הקליפה החיצונית. בעוד החלק הפנימי של הביצה ממשיך להסתובב, ולכן כשאנחנו מסירים את היד מהקליפה החיצונית, הביצה ממשיכה להסתובב כי הכוח לא הופעל על החלק הפנימי אלא רק על החלק החיצוני. לעומת זאת, בביצה שהיא ביצה קשה, החלבון והחלמון מחוברים. נצייר את זה באמצעות איזשהו קרום שמחבר אותם. גם החלבון וגם החלמון מחוברים, ולמעשה כל הביצה היא מקשה, ולכן כשאנחנו נוגעים בקליפה החיצונית אנחנו בעצם מפעילים כוח על כל הביצה, גם על הקליפה וגם על החלק הפנימי שלה. נראה את זה שוב. זו ביצה קשה שהיא נעצרת לחלוטין כשאנחנו נוגעים בקליפה החיצונית, וזו ביצה רכה שהנגיעה בקליפה החיצונית מפעילה כוח רק על הקליפה החיצונית והחלק הפנימי מתמיד במצבו. עד כאן להפעם. תודה רבה שצפיתם.